בעת אשר הגיע אדם בתורת השם, יקרא בדברי העניים, יבין בנועם המוסרים, יחרד לדברים ויבין לבו. הדברים האלה יכנסו. ואני אומר לכם, אני חי את הדברים עשרות שנים, לא היה יוצא מהכלל. לקחתי אנשים הכי אפיקורסים, הכי מה שאתם רוצים. אני מודיע לכם שהגמרא החזירה בתשובה יותר אנשים מאשר מסילת ישרים. אמור, רבנו אריזל כתב שלשבר הקליפות זה רק הגמרא. בכל דרגתי. יש לה כוח אנרגטי. אני כבר לא מדבר על מה שדיברתי לכם, על הדעת, על התבולה, הכל אמת. אבל הרבה פנים לתורה. יש לה גם כוח אנרגטי של שבירת הקליפות. זה דווקא הגמרא. המאור שבה. אבל לא חשוב, אפילו חומש כמו שאתם רואים. יקרא בדברי הנביאים והכתובים ויבין ויראה, תבדוק, תשאל, תחקור, תתפלמס, מה שאתה רוצה. זה אומר כמה רבנו יונה. לכן כשאדם שואל אותי מה הדבר הראשון שאני אעשה, הוא לא תלמד. כמה? שעה. יום אחד, זה היה שמחת בית השואבה, בא לי כאן בן אדם אחד במרפסת. הוא גבוה, יפה. אומר לי, שמעתי שיש לך בית ספר לגיור. זה נכון. הרבה שנים היה לי בית ספר לגיור, הבית ספר היחיד בעולם החרדי. הרב בקשי, שיהיה בריא, הוא ביקש ממני להקים את זה, הוא הרב ראשי. ואז שאלתי את הרב אלישי, הוא אמר, כן, חייבים, צריכים. קמתי. זה לא נכון, יש. אז הוא מראה לי, הוא בא כאן עם איזו חבירה גויה, מאוסטריה. הוא אומר לי, אולי אתה יכול לעזור לקדם לי את הגיור שלה. אמרתי לו, בסדר, אין בעיות. שהיא תלך לבית ספר, המנהל של הבית ספר היה כאן הרב ניסן קפלן. היא תלך אצלו, יירשם, בעזרת השם. ומה איתך? אמר לי, אני יהודי. אמרתי לו, נכון, אבל ללמוד תורה צריך גם יהודי. אני לא מוכן לקבל לבית ספר אם אתה לא בא ללמוד גם. אמר לי, אז כמה אני צריך ללמוד? אמרתי לו, שעה בשבוע. כן, מתי? אמרתי לו, מחר. אפילו שהיה צמחת בית השבוע, חול המועד. סוכות, אמרתי לו, מחר. מתי נוח לך איזה שעה? ככה. אמרתי לו, בוא, אני מסדר לך משהו. הוא בא מחר, שמתי לו אברך, למדו שעה. אחר כך התחיל, נגמר בין הזמן, התחיל הזמן, הוא היה בא. פתאום הוא התחיל לבוא כל יום. והוא הבן המוביל. כל יום, אתה יכול לסדר לי כל יום? אמרתי לו, בסדר, כל יום היה בשעה. מהשעה זה הפך לשעתיים. כל יום. אחרי חודש אני אומר לו, תשמע, הברורה שלך עוד לא הגיעה לבית ספר. אם אתה חושב שאחר כך אני אעשה לה אינסטנט, שהיא תבוא יומיים, שלוש, ואני אגייר אותה, זה לא מצאת את הכתובת. יש תוכנית לימודים. טוב, אני אדבר איתה, אני אגיד לה. טוב. הבחור כבר הגיע כל יום שלוש שעות. כל יום ישב כאן אחרי צהריים, אחרי עבודה, שלוש שעות למד. אחרי חודשיים אמרתי לו, תשמע, היא עוד לא באה, אני דיברתי עם הרב קלפלן, היא לא הגיעה. והם היו גרים יחד והכל. אמר לי, אני עזבתי אותה כבר. נפרדתי ממנה. קיצר, אחרי כמה זמן, אומר לי, אני רוצה להיכנס לישיבה כאן. אני רוצה לבוא לגור כאן, הכל. אתה לא תבוא. נו, אחר כך הבחור התחתן, בחורה בעל התשובה מאיזה מסגרת וכדומה. מה אני אגיד לכם? הבחור הזה יודע בעל פה, אתם יכולים לבחון אותו, על כל נשים נזיקין. תלמיד חכם, לא רק תלמיד חכם, יראי שמיים בתכלית. אתם יכולים להגיד לו, קביט לך שיתפלל אליכם. צדיק. והכל משעה אחת. הכל משעה אחת. הכל מלימוד. אף פעם לא דיברתי איתו עם איש אלוקים, או לא, מה תורה נכונה או לא נכונה, לא סמינר, לא ערכים, לא כלום. זה מה שכתוב כאן. המאור שבא. כי נר מצווה ותורה אור. הקדוש ברוך הוא ברא מצווה, תרי"ג מצוות, אבל כל אחד נר קטן. והקדוש ברוך הוא ברא עוד משהו עוצמתי, מעבר להכל. תורה.
והיא מהירה פנימה. מהירה. ורק היא יכולה לגרש את החושך. יכול בן אדם לקיים את כל תרי גם מצוות, אבל הכל יבש. למה הוא לא מבין? הוא לא יורד לעומק העניינים. אבל אם בן אדם קיים מצווה עם התורה, זה מצווה אחרת. מי לנו גדול? מהרב אלישיב זיכרונו לברכה. שכל התורה כולה הייתה מונחת במוחו ככה, ככה. עכשיו בהספד, ביום השנה, סיפר החתן שלו, כאן, הרב של השכונה, הגאון רבי עזריאל אוירבך, שפעם באו אליו מאוחר בלילה, מחברה קדישה, ירושלים, לשאול את אבא שלו שאלה מאוד מאוד קשה. קרה מה שקרה, ככה וככה, מה הם צריכים לעשות? הוא שמע, הוא חשב, הוא בדק, אמר להם ככה וככה. אבל אמר להם, מאחר ושאלה היא מאוד מאוד חמורה, אני מבקש שתשאלו גם את המחותן שלי, את הרב אלישיב. אז אמרו לו, אבל בשעות האלה הוא כבר יושן. כי הרב הלך לישון כמו שעון, כל יום 10:30 יושן. 10 מכין תחנות, תחיל תחנות, 10:30 יושן. אמרו לו, עכשיו הוא כבר ישן, זה כבר אמצע הלילה. אמר להם, נכון, אני יודע. אבל בגלל חשיבות השאלה, תגידו לבני בית שאני אמרתי שיעירו אותו. טוב, רגע, ושיעירו אותו, בן אדם שהוא קם באמצע השינה, יכול לענות את תשובות אליך, אני אומר לכם, הוא באמצע השינה יכול להגיד לכם כמו באמצע היום. אתם תעירו אותו, מיד הוא הוציא את התשובה והמשיך לשאול. הכל אצלו מתוכנת כמה להם. איך שתעירו אותו, תשאלו, הוא אומר את התשובה וזהו. זה תדעו מי זה. כל המציאות זה התורה. אז מה? מגיע עכשיו ראש השנה, פתח שולחן ערוך, למד הלכות שופר. מגיע סוכות, פתח שולחן ערוך, למד כל הלכות סוכה, הלכות לולב, הלכות זה, כמו ילד קטן. כל פעם חדש. כי כתוב בהלכה 30 יום קודם החג, לומדים את ההלכות. והוא אמר לכולם, שעושים את המצווה עם תורה שלמדת לפני כן, זה מצווה אחרת. כי נר מצווה ותורה. גם המצווה צריכה את האור של התורה. אם לא, היא כזאת, היא דהויה. היא מצווה, אבל היא דהויה. אבל אם למדת לפני זה את ההלכות, המצווה מהירה. אתה מחבר לה את הגנרטור. אמר לה את האור הגדול, האור של התורה. ולכן גם כאן, אני אומר לכולם, וזה מצליח, תבינו לי. ואדם שואל, יש לי פלוני, חבר, אלמודי, בן דוד, וזה, וכאן, איך אני מתחיל איתו? אני אומר, פשוט מאוד. תגיד לו, בוא נשב, נלמד משנה קטנה, עם מסכת אבות. לא דברים מבהילים, לא דברים מאיימים. מסכת אבות זה דרך ארץ, זה מידות. תיקח חבר טוב, מה יעשה אדם. כל אלה מכירים מסכת אבות, הכל. בלועזית קוראים לזה אתיקה. תורת ההתנהגות, איך בן אדם יפעל? אין לו התנגדות, זה מוסכם עליו, זה מקובל עליו. אבל אתה לא קורא את זה מספר תרבות הנימוס. יש הרבה ספרים בכל שפה, מכל מיני דוקטורים ופרופסורים, איך מדברים, ואתה קורא איתו, זה מתורת אלוקים. התורה את זה מרבן גמליאל והלל הזקן ורבי יהושע, זה עובר את הצינור של הקדושה. אז זה שאתה לומד איתו, הוא לא יודע, הוא לא מודע לזה, אבל הכנסת לו אור לתוך הווריד. ועכשיו חיברת לו לווריד אינפוזיה. הכנסת לו למשמה אור. הרבה פעמים באים אליי אנשים, הנה רק השבוע היה כאן שני אנשים. הם רוצים להתקרב, אבל אומר, אשתי לא רוצה. והשני אותו דבר. אמרתי לו, בוא, תלמד איתה רק קצת, תגיד לה, בואי נלמד ביחד 5 דקות. אל תגיד לה, תעשי ככה, לא תעשי ככה, תשמרי שבת, עזוב, תן לה שתעשה מה שהוא רוצה. תקווה רק, בואי נלמד קצת. משהו לא דווקא דתי, פנאטי, קשה, הלכות שבת, הלכות זה, ואתה תראה לבד מה יקרה. הכל מתהפך. זה מה שאומר רבינו יונה. הדברים שנכנסים אל תוך הלב של התורה, היא משנה את הכל.
אבל הפוך, אשר לא שט ליבו על דברי השם, יכבד פישו עליו. כי עניין שנאמר בירמיהו, לא פחדו ולא קרו בגדיהם. ואמרו זכרונם לברכה בתלמוד ירושלמי, כל הלומד ואינו מקיים נוח לו שנתפקה של התפדם. הוא לא יצא לביר העולם. ונאמר כתוב לו רבי תורתי, כמו זהר נחשבו. ונאמר בירמיהו, איך תאמרו חכמים אנחנו ותורת השם איתנו, אכן אין לשקר עשה את שקר סופרים. זה אותם אנשים שהם לומדים תורה כביכול, אבל על זה נאמר בפרקי אבות. שאפילו לומד תורה, אבל מורה פנים בתורה שלא כהלכה, אפילו יש לו תורה ומצוות אין חלק מבא. זאת אומרת, הוא לומד בצורה מגמתית. הוא מראש יודע מה הוא רוצה, הוא מראש יודע מה הוא לא רוצה, והוא עכשיו מסרס ומסלב ומעוות גם את דברי התורה לפי הטעם שלנו, באמת. זה לא נקרא לומד, תלמד פרווה. יושו, יושו. אלוקים עשה את האדם ישר, ואז תראה שהתורה מתחילה לעבוד. התורה מתחילה לעבוד. זה מה שמלמד רבינו יונה. הדרך הרביעי של בן אדם להתקרב לעבודת השם, להתקרב לכל העניין של תשובה, הוא דרך התורה. כי עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכיה מאושר.